מגמה של מערכת וידאו אינטרקום סיפ של חברת תומסון, דגם חדש, מאפשר שיחות אודיו או שיחות אודיו וידאו למנויים, וכן אפשרות פתיחה עם קוד, טאג או זיהוי פנים. תמונה ראשית, אפשר להקיש את רשימת הדיירים, לדפדף בהם וללחוץ קוד במידה ורוצים לפתוח. הצלצול הזה משמעותו פתיחה. אפשר לעבוד עם צ'יפ, צ'יפ EM רגיל, צ'יפ שהוגדר מראש, ניתן לערוך אותו, ניתן למחוק, ניתן לזהות. המצלמה הייתה מכוסה על מנת שלא יפתח לנו בכל פעם שהוא רואה את הפנים שלי. אנחנו נוציא את המצלמה. זיהוי פנים עד פחות או יותר 90 מעלות מהמערכת. כל תנועה של אדם שנמצא ממול ומזוהה תפתח את המערכת. יש כמובן אפשרות חיוג לכל אחד מהמנויים. אנחנו כרגע נחייג לאחד המנויים. אני מחייג אליו, הוא מצלצל ישירות בטלפון של המנוי. אני יכול כמובן לענות ולנהל שיחה רגילה או שיחת וידאו. שיחת וידאו שמראה את מי שנמצא ממול. וכמובן אפשרות אחרונה זה הלקוח. משתמש הקצה יוזם שיחה לצורך צפייה במי שנמצא מולו. שיחת וידאו, ולמעשה תכף אנחנו נראה מי שנמצא מול הוידאו.